סיפורנו מתרחש בשנת 1870 ומספר על ילדה יתומה בעלת שיער אדום לוהט ושמה אן שירלי. היא מצאה בית חדש אצל מרילה ומתיו קטברט, על אף העובדה שהקטברטים היו מעוניינים בנער צעיר שיעזור להם בעבודות החווה בגגות ירוקים. מן הרגע הראשון הייתה אן מוקסמת מהחווה. היא התאהבה בכל מה שראתה כאן, בבית, בנוף הציורי, בעצים ובצמחים. היא תמיד חלמה על בית כזה. אן חושבת שהקטברטים יחזירו אותה לבית היתומים. היא עדיין אינה יודעת שגמלה ההחלטה בליבה של מרילה להשאיר אותה בגגות ירוקים. מרילה חשה צער על הילדה הקטנה ואינה מסוגלת לנפץ את חלומותיה של אן. למרות זאת, החליטה מרילה להמתין לפני שתספר לה את הבשורה הטובה. היא רוצה לבחון את אן לפני שתיקח על עצמה את האחריות העצומה הכרוכה בטיפול בילדה יוצאת דופן זו. בבקשה, גברת קטברט. בבקשה, את יכולה כבר לומר לי? האם עליי לשוב לבית היתומים או לא? בבקשה, ניסיתי כל כך להיות סבלנית, אבל אני לא יכולה עוד. ילדתי, אל תשכחי לשלוף את מטלית הכלים במים חמים, כפי שאמרתי לך. אנא, דאגי לכך לפני שאת שואלת שאלות נוספות. תודה. נדמה לי שאוכל להרגיע אותך עכשיו. לאחר מחשבה, מתיו ואני החלטנו להשאיר אותך אצלנו. עלייך להבטיח להיות ילדה טובה, להתנהג בנימוס ולשמוע בקולנו. מה קרה, ילדה? מדוע את בוכה? אינני יודעת, אין לי שליטה על זה. אף שאני מאושרת כל כך. אני בוכה ואני לא יודעת למה. אבל לו רק יכולתי לתאר לך. הלוואי שיכולתי לבטא רגשות כאלה. אני חושבת על מלכת השלג המקסימה. ועל הדרך הלבנה והקסומה. על אגם המים הצלולים. גברת קטברט, אני מבטיחה להיות ילדה טובה. אני בטוחה שידרש ממני מאמץ רב, אבל אנסה בכל כוחי ואעבוד קשה, ואת תראי שאצליח. גברת קטברט, יש לך מושג מדוע אני עדיין בוכה? כי ההתרגשות של הימים האחרונים הייתה יותר מדי בשבילך. ומאחר שעבדת בחריצות הבוקר, התשת את עצמך. ובכל זאת, עלייך לשלוט בעצמך ולהירגע. את יצור רגשני, את בוכה וצוחקת בקלות. כן, ילדתי, תוכלי להישאר ולעזור לנו במטלות היומיות. אבל חשוב ביותר שתבקרי בבית הספר. מובן שחופשת הקיץ עומדת בפתח ואין טעם לשלוח איתך לבית הספר עכשיו. לכן נחכה עד ספטמבר. אנחנו כאן! בואי לשחק בגן! לאן את הולכת עכשיו? עליי לספר לכולם עד כמה אני שמחה להישאר, מלכת השלג עדיין לא יודעת. לא, חכי, אן! אני כבר חוזרת! מלכת השלג, אולי אשאר איתך לנצח. איזה יופי.
הציפורים הקטנות, שלום לכולכם! אני אומרת לכם שלום, כי אני אוהבת אתכם! לאן היא הולכת עכשיו? אן! אן! What perfect bliss, I'm here to stay. La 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 lee. I feel like a queen today. Oh, what happiness has come my way. To stay, they won't send me away. מר קטברט! מר קטברט! גברת קטברט אמרה שאוכל להישאר כאן, בגגות ירוקים. נכון? שזה נפלא? זה ממש נהדר. מר קטברט! גברת קטברט אמרה שלא תצטרך לחזור לבית היתומים. זה טוב. זה טוב מאוד. אתה זוכר? את כל מה שאמרתי לך בכרכרה בדרך לכאן, כשאספת אותי מתחנת הרכבת? זה כבר לא חלום, הכל הפך למציאות. כן, ילדתי, אני יודע. זה אמיתי, זה באמת אמיתי. כן, זה אמיתי. זה כבר לא חלום. מעתה והלאה את שייכת לחוות גגות ירוקים. אני כל כך מאושרת. תודה, מר קטברט. תודה, תודה, תודה. אן! אן? אן, היכן את? לאן היא מיהרה הפעם? קשה יותר להשתלט עליה מאשר על שק פשפשים. איך הופכים יצור פרא לגברת צעירה ומנומסת? ימים יגידו. עד כה היא לא גרמה לצרות, אז היא יכולה להישאר. מרילה מודאגת מעט מעתידה של אן, כיוון שהיא חשה שעליה לדאוג לה לחינוך הולם. אולם מאחר שאין לה כלל ניסיון בחינוך ילדים, לעתים מרילה קפדנית מדי, מחמירה מדי, ולעתים סלחנית מדי. מותר לי לקטוף את אחד הענפים? כן, אם את רוצה. תודה. אני רוצה לשים אותו באגרטל על שולחן האוכל. אוי, לא. לאן בשם אלוהים מיהרת פעם, אן? ובכן, ספרי לי, קראתי לך מספר פעמים. אני באמת מצטערת, אבל התרגשתי כל כך, גברת קטברט. הייתי חייבת לשתף את היער ואת הפלג בבשורה. הם היו נרגשים ומאושרים ממש כמוני. לכן, פשוט לא שמתי לב איך שהזמן עובר. אני יכולה להבין את דאגתך לידידייך, אבל עדיין יש לנו כמה דברים לשוחח עליהם, אן. האם לא אמרת שתחזרי מיד? אכזבת אותי מאוד. שטפת את הרגליים במרפסת?
ועכשיו רחצי את ידייך ועזרי לי להכין את התה. בסדר. רציתי לשאול אתכם, איך עליי לקרוא לכם? שאקרא לכם מרו גברת קטברט? אולי אקרא לך דודה מרילה. אני מעדיפה שתקראי לי מרילה. אינני רגילה שפונים אליי בשם גברת קטברט. זה מייגע בעיניי. כן, אבל מרילה בלבד נשמע לא כל כך מכובד, לא כן? מה לא מכובד בזה? במקום הזה תמיד פנו אליי כך מאז היותי ילדה. אבל הייתי מעדיפה לקרוא לך דודה מרילה. מעולם לא הייתה לי דודה. למעשה לא היו לי קרובים כלל מלבד סבתא, וזה היה מזמן. אם אקרא לך דודה מרילה במקום מרילה, אוכל להעמיד פנים שאני ואת קרובות משפחה. מה דעתך? בבקשה, דודה מרילה, תגידי כן. לא, אן, לא אוכל להסכים לכך כי אינני דודתך. מה גם שאין זה נכון להעמיד פנים, אז אל תעשי זאת. אבל שלושתנו יכולים להעמיד פנים שאנו קרובים. זה יהיה משעשע, לא? מה כל כך משעשע בזה? האם מעולם לא ניסית לשנות משהו אמיתי למשהו אחר לגמרי? בהחלט לא. מה, באמת? אין לך מושג כמה זה משעשע. אין לי פנאי לחלומות בהקיץ. אני מרוצה ממה שיש לי וממה שאני. השלים עם המציאות, אן. אז מתיו, אתה מרשה לי לקרוא לך דוד? בבקשה. דוד? לא. אני חושב שהייתי מעדיף שתקראי לי פשוט מתיו. חבל. אן, את רוצה אולי לבוא לראות איתי את החיות שיש לנו בגגות ירוקים? בואי, החתולה המליטה. אני רוצה מאוד, חתולים מקסימים בעיניי. לא, אן, קודם עלייך לעזור לי לפנות את השולחן, ואז תשבי ותקדישי זמן ללמוד את התפילות בעל פה. אינני רוצה שתחזרי על השטות מאמש. טוב, בסדר. יש לי קצת עבודה עכשיו, אשמח לראות את הגורים הקטנים בפעם אחרת. טוב, אני מסכים. הרי החתלתולים לא ייעלמו. את יודעת, מעניין אם אי פעם תהיה לי כאן חברה טובה. מה אמרת? איזו חברה? חברה טובה, כזאת שאוכל לספר לה הכל. את המחשבות ואת הסודות הכמוסים ביותר, כאלה שאי אפשר לספר לאחרים. כל חיי חלמתי שיום אחד תהיה לי חברה קרובה ונאמנה. מאחר שהזלתי דמעות שמחה לפני כמה דקות, יהיה זה משמח כפליים אם גם משאלה זאת תתגשם. את חושבת שזה אפשרי? אני חושבת שהילדה היחידה שתתאים היא דיאנה ברי. היא בגילך והיא באמת ילדה מקסימה. אני משערת ששתכן תתאימו זו לזו. בשעה זו היא עורכת ביקור אצל דודתה. זה תלוי אם תמצאי חן בעיניה או לא. גברת ברי היא אישה נבונה. היא בוחנת היטב את הילדים המשחקים עם ביתה. אני סבורה שזה רעיון מצוין. איך נראית דיאנה ברי? אני מקווה שאין לה שיער אדום. זאת תהיה אכזבה קשה. ידוע שאם יש לך שיער אדום, אינך יכולה לסבול זאת אצל חברה. לא הייתי רוצה שיהיה לה שיער אדום. דיאנה ילדה יפה מאוד. יש לה עיניים חומות יפות, שיער שחור וסמיך ואור פנים בריא וברדרד, אבל חשוב יותר ממראה פניה הוא אופייה הנעים והנוח. איזה יופי, אני שמחה כל כך שהיא יפה. שאת עצמך אינך יפה במיוחד ויודעת זאת, וזה בהחלט נכון במקרה שלי, מזל שאת יכולה לבחור מישהי יפה כחברה קרובה. סיפרתי לך שהייתי תקופה קצרה אצל גברת תומאס. הייתה בביתה כוננית ספרים גדולה.
לכוננית הייתה דלת זכוכית, לא היו בה ספרים והיא הייתה שבורה בצדדים. מר תומאס תמיד עבד קשה מאוד ובגלל זה אף פעם לא היה לו זמן לתקן את הכוננית. בכל אופן, הדלת הייתה שלמה ויכולתי לראות בה את עצמי. דמיינתי שההשתקפות שלי היא בעצם ילדה אחרת. נתתי שם לילדה בראי, קאטי מוריס. היינו חברות טובות מאוד. בכל הזדמנות שהייתה לי, הלכתי לדבר איתה. היינו מדברות במשך שעות. קאטי מוריס הייתה הכל בעיניי. היא הביאה אור לחיי. דמיינתי לי שכוננית הספרים תהפוך לקסומה יום אחד. הייתי בטוחה שאז אוכל לפתוח את הדלת ולבקר את קאטי מוריס בחדר שבו היא גרה, אם רק אדע מהן מילות הקסם. וכשאכנס, תיקח קאטי מוריס את ידי בידה בעדינות, וביחד נלך אל ארץ נפלאה שבה יש פרחים, שמש זורחת ומאות פיות קטנות. ושם בארץ הזאת נמצא אושר רב ותחושת שלווה. כשעמדתי מול הדלת עשיתי קצת רעש. הערתי את מר תומאס ולכן נאלצתי לעזוב את קאטי מוריס. הייתי אומללה, והיא הייתה אומללה כמוני, אני יודעת. עד היום אני זוכרת כיצד נראתה כשנשקתי לה לשלום. היא בכתה ולעולם לא אשכח את דמעותיה. מדהים במה שאת מסוגלת להאמין. אינני יודעת אם אוכל לשאת כל זאת. נראה לי שאת מאמינה בחזיונות שממציאה כל הזמן. מוזר מאוד. יהיה טוב מאוד אם תהיה לך חברה אמיתית ולא חברה פרי דמיונך. זה לא בסדר. אל תתקעי במבט עגום כל כך. ועכשיו אנא לכי אל חדר האורחים והביאי לי את ספר התפילות. הוא מונח על עדן האח. את כועסת מאוד על התפילה שלי אמש, נכון? לא, רק מאוכזבת. אל תשכחי שזה היה הניסיון הראשון שלי. כששכבתי במיטה חשבתי על תפילה נהדרת שתמצא חן בעינייך. היא הייתה פיוטית כל כך. לרוע המזל, הבוקר לא הצלחתי לזכור מילה ממנה. אני חושבת שתפילה כזאת לא תחזור אליי שוב. איבדתי אותה לעד. הקשיבי לי, אן. אני רוצה שתביני היטב דבר אחד, ולעולם אל תשכחי אותו. כשאני אומרת לך לעשות משהו, אני מצפה שתצייתי לי. אוי לי. אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך בארץ, כאשר נעשה בשמיים. תן לנו את לחם חוקנו היום, ומחה לנו על חטאינו. זה נשמע יפה כל כך, כמעט כמו התפילה הקטנה שלי. אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך בארץ. זה באמת מוצא חן בעיניי. נראה לי שאינך מסוגלת להימנע מלשסע את דברייך. לכי לחדרך, איש לא ישמע אותך שם. אבל בסך הכל רציתי לדבר איתך על התפילה. רציתי לספר לך עד כמה אני נהנית. אני שמחה מאוד. אם את נהנית ממנה, תלמדי אותה בעל פה. אני יכולה לקחת איתי את הענף הפורח? לא, אן. מקומם של פרחים אינו בחדר השינה. ואינני רוצה שתשברי ענפים. באמת לא הייתי צריכה לשבור אותו, זה לא בסדר. כי באגרטל הפרחים יבלו, הייתי צריכה להשאיר אותם על העץ. לו הייתי ענף פורח, גם אני לא הייתי שמחה אם היו שוברים אותי. אבל פשוט לא יכולתי לעמוד בפיתוי. מה אפשר לעשות כשלא מסוגלים לעמוד בפיתוי? את יודעת מה אפשר לעשות? לא, הוריתי לך ללכת לפני רגע לחדרך. בסדר. אבינו שבשמיים, יתקדש שמך. תבוא מלכותך בארץ כאשר נעשה בשמיים.
תן לנו את לחם חלקנו היום, ומחל לנו על חטאינו, כפי שמחלנו אנו לידידינו. אבינו שבשמיים, יתקדש שמך. שמי קורדיליה פיצ'רלד, ליתר דיוק ליידי קורדיליה פיצ'רלד. אני לבושה שמלת משי לבנה כשלג, ורעלה לבנה על ראשי. על צווארי צלב זהב. גם הכתר שאני חובשת על ראשי עשוי זהב. שיער ראשי שחור כשחור הלילה ומבריק. אני לא מאמינה, הוא עדיין אדום כמו תמיד. אטען מחוות גגות ירוקים. בעלת שיער אדום לוהט, מנומשת וצלומה כדחליל. לא היית ליידי קורדיליה ולעולם לא תהי. רגע, אבל זה נפלא שאני ידועה עכשיו כאן מחוות גגות ירוקים. אני לא סתם מישהי ושמה אן. אני אן מגגות ירוקים. אני אן מגגות ירוקים. דיינה יקרה, הלוואי שתהי חברתי הטובה.